טוב, אז אנחנו בעזרת השם רוצים לדבר היום על הסיפור של בלק ובלעם דרך, אולי על השיעור יהיה על רצון השם, דרך הסיפור של בלק ובלעם. אני אתחיל בשאלות. ישנה שאלה יפה שחז"ל שואלים, שאלה מאוד מיוחדת, כתוב בגמרא, בבא בתרא, שמשה רבנו כתב את ספרו, הכוונה לספר מלכים, פרשת בלעם, ואת ספר איוב. והשאלה היא, מה חידש משה רבנו בפרשת בלעם? האם זה פרשת בלק שאנחנו מכירים? כנראה שלא. כותב הרידב"א, באמת פרשת בלעם שמשה רבנו כתב? זה ספר בפני עצמו. זה לא קשור לפרשת בלק. ואנחנו רוצים לשאול, מה החידוש? הרי סוף סוף מי שמסתכל על פרשת בלק רואה פירוט מטורף. מה עם שליחים ראשונים? שליחים שניים. בלעם יוצא לדרך, האתון בא, עושה את כל הסיפורים שעושה, פותחת את הפה, מדוע הכיתני זה 3 רגלים. בלעם ב3 סדרות שמנסה לקלל, יוצא מברך, אחר כך עושה את העצה הרעה לעם ישראל, ואתה שואל את עצמך, מה הסיפור? מה זה משה רבנו כתב את פרשת בלעם? מה כבר יש לחדש שלא כתוב בפרשת בלק? שאלה אחת. שאלה שנייה, כתוב בגמרא, מסכת ברכות בדף י"ב, אמר רבי אבאו, ביקשו חכמים לקבוע את פרשת בלק בקריאת שמע, ומפני מה קבעו בפני תורה ציבור. בנים, ניצלתם. כל תפילה הייתה כמו שבת בבוקר, כל תפילת שחרית. תחשבו, היה צריך לקרוא את פרשת בלק, שם העולים, בלגן גדול. חז"ל אומרים, למה ביקשו חכמים לקבוע את פרשת בלק בקריאת שמע? אומרת התורה, משום שכתוב שם הפסוק, קרא שכב קרי וכלבים יקימנו. אז יש שם קרא שכב, זה דומה לבשוכבך ובקומך. נו, מה שואלת הגמרא? אז בואו נקרא רק את הפסוק הזה, נחסוך זמן. עונה הגמרא, לא. כל פסוק שלא פסק משה, אנן לא פסקינן. אי אפשר לחתוך חלק מהתורה, מה שמשה פסק אנחנו פוסקים, מה שלא פסק לא פוסקים. ואני שואל, אם כל הסיפור זה שכתוב קרא שכב קרי וכלבים יקימנו, שזה דומה לבשוכבך ובקומך, סליחה? יש הרבה פסוקים שיש בהם שכבה וקימה, כמו למשל עלות כתוב והוא לא ידע בשכבה ובקומה. אז בוא נתחיל לקרוא גם את וירא. מה הסיפור? חייב לומר שיש פה משהו הרבה יותר עמוק, ואנחנו ננסה לברר מה הפשט. והנקודה השלישית שחז"ל רוצים ללמד, שאלה שלישית שאני רוצה לשאול, זה למה חז"ל אמרו כל המרבה לספר בגנותו של בלעם, הרי זה משובח. כל המרבה לספר בגנותו? חבר'ה, סליחה, אבל היו לעם ישראל אויבים קצת יותר מושבעים מבלעם. היה לנו את נבוכדנצר והיה את פרעה, והיו כל מיני אויבים כאלה רציניים. למה התורה אומרת כל המרבה לספר בגנותו של בלעם, הרי זה משובח? אז באמת הרב נבנצל כותב שככל שדור, למה כתוב כל המרבה? כי ככל שתרבה לספר בגנותו לא תגיע לעומק רשעותו. ובאמת רואים שרש"י כל מקום, זה לא יאומן, רש"י כל מקום בפרשת בלק, כמובן רש"י על פי חז"ל, כל מקום בפרשת בלק שאפשר, סיבה אפילו למצוא איזו זכות לבלעם, מוצא לו חובה. אולי הדוגמה הכי יפה זה, אם ניתן לי בלק מלוא בתור כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם. מה אתם מבינים? עזבו מדרשי חז"ל, מה אתם מבינים? שהוא אומר, גם אם היה לי כסף, זה לא יעזור לכם. אני לא יכול לעבור את פי השם. חז"ל למדו בדיוק הפוך. חז"ל למדו שבלעם אמר, וואלה, אם לא יהיה לי שטרות מהרצפה עד התקרה, אל תתחילו לדבר איתי. מכאן למדו חז"ל שבלעם היה חמדת הממון. היה לו נפש רחבה. שימו לב, תראו איך כל פעם שאפשר לדבר בגנותו של בלעם, עושים את זה באהבה. ואנחנו רוצים לשאול למה. טוב, יש 3 השאלות. זוכרים? שאלה ראשונה, מה החידוש של משה שהוא כותב פרשת בלעם? ואמרנו, זה לא פרשת בלק. שאלה שנייה ששאלנו, למה ביקשו חכמים לקבוע את פרשת בלק בקריאת שמע? שאלה שלישית ששאלנו, זה למה כל המרבה לספר בגנותו של בלעם, הרי זה משובח. טוב, כדי להבין את זה, אני רוצה להגיד עכשיו רעיון מדהים, לא פחות מדהים, והוא שיכול להיות אדם שיקיים את כל התורה כולה, אבל הוא לא יעשה את רצון השם. אתם רוצים אולי את הגמרא אולי שמבטאת את זה הכי בצורה מאוד מאוד לא פשוטה, זה הגמרא שאומרת לא חרבה ירושלים אלא שהעמידו את כל דבריהם על דין תורה. אתה אומר לעצמך איך? אבל הם העמידו את כל דבריהם על דין תורה. בכל זאת זה הביא לחורבן. למה? כי הם לא עשו את רצון השם. הגמרא שם מספרת סיפור מאוד מאוד מאוד, כנראה יש כאלה שרוצים להגיד שזה הסיפור הכי טרגי בש"ס, הכי עצוב בש"ס.
הגמרא אומרת שהיה נגר אחד שהיה לו שוליה, אחד שעובד אצלו. והנגר הזה נכנס לאיזה חובות, סחרחורת כלכלית, חובות, ושיגר את אשתו לשוליה להלוות ממנו כסף. להלוות מהשוליה איזה כסף, אשתו הולכת, נעל אותה 3 ימים. אחרי 3 ימים הבעל נזכר, אין לי אישה בבית. כנראה הוא... היום זה לא היה עובר מסע. היום אישה שולחת את בעלה לסופר עם צמים. סתם, בקיצור, איפה אתה? אני בחמוצים. בקיצור, לא חשוב, 3 ימים לא נמצא בבית, הולך, נזכר שיש לו אישה. אוי, יש לי אישה. הלך לשוליה, שואל אותו, where is my wife? איפה אשתי? ענה לו, תשמע, אני פתרתי אותה עם הכסף ביום הראשון, אבל שמעתי שהתינוקות היו משחקים בה. יצא לשם רע. אומר לו, אז מה אני אעשה? אומר לו, שוליה, אתן לך עצה של חבר, של פועל, אתן לך עצה, גרש אותה. אמר לו, אין לי כסף. אמר לו, אני מלווה לך. חז"ל אומרים, עמד הוא וגירשה, מי? הנגר? עמד זה, אותו שוליה, הוא נשא אותה לאישה. התורה מספרת, תקשיבו טוב. אומר לו השוליה, איפה הכסף? איפה? הבאתי לך כסף. אומר לו, אין לי. אמר לו, טוב, אז תבוא לעבוד אצלי. ובזמן שאותו נגר, אותו שוליה ואשתו, כן, אשתו זה החדשה, זאת שלשעבר אשת הנגר, בזמן שהם שותים כוס יין, הוא מוזג להם את היין, והתורה מספרת שהדמעות שלו מתערבות עם הכוסות יין, וכך נכתב גזר דינם של חורבן, אלה שהחריבו את בית שלי. והנקודה הזאת היא באה ללמד, אמר רב מנשה קליין, שאלה יפה, תגידו, מה, הוא לא יכל לבוא לתבוע, אותו נגר יכל להגיד, סליחה, זאת אשתי, מה אתה עושה? תשובה, הכל היה שם על פי דין תורה. היא הייתה מגורשת, יכול להיות שהבעיה היחידה בסיפור זה השקר של אותו שוליה. אבל בעצם הכל התנהל שם על פי דין תורה. היא התגרשה כדת, והיא נישאה לאותו שוליה כדת. כך שזה לא היה עוזר, גם אם אותו נגר היה בא ומבקש את אשתו חזרה. איך? אתה לא יכול. להתפרש את איש. אי אפשר. ולכן הנקודה הזאת היא בעצם באה ללמד אותנו שהאדם יכול להיות אחד שעובד את השם בצורה הכי מטורפת שיש, הכי מטורפת שיש. הוא יעשה את דבר השם, אבל הוא ודאי לא יעשה את רצון את שם. יש. אני אולי אספר סיפור, הוא קצת ארוך, אבל כדי להעביר את הנקודה. אחר כך נגיד כמה תורות, ואז נגיע לכאן. יש גמרא. יש גמרא מתוקה. הגמרא אומרת במסכת בבא קמא. הגמרא אומרת שרב היה, רב מהגמרא, קראו לו אבא בן עיני. הוא נקרא רב כי הוא היה רב של כל הרבנים בבבל. הגמרא מספרת שרב היה גם הרב, גם הדיין, גם אב בית הדין באותו מקום. הגמרא מספרת שהביאו לפניו מוסר. מוסר זה לא מלשן, שוטר, דרדס כחול, אלא מוסר יהודים להריגה. בא רב לאותו מוסר, אומר לו, תפסיק לעשות את מה שאתה עושה. אמר לו, המוסר, אני אעשה ואעשה. אמר לו, רב, תשמע, אתה לא מבין את ההשלכות שלו מעשים שלך. עונה לו אותו מוסר, שמעתי אותך, אבל אעשה ואעשה. אומרת הגמרא, מי שלקח באותו אולם בית הדין, היה רב כהנא, תלמיד של רב. לא יכל לסבול את החוצפה של אותו מוסר, רץ אליו, נתן לו וואן, הכוונה אחת, שתל אותו באדמה. עשה אותו ז"ל, תכלית רותם, זיכרונו לברכה, זיכרונו לקללה, פירק אותו לגורמים. בא הרב לאותו מוסר, אמר לו, תשמע גיבור, כשמלכות פרס היו בשלטון, הם לא הקפידו על דיני נפשות. אבל עכשיו שהרומאים נמצאים בשלטון, הם מקפידים על דיני נפשות. לכן ברח מבבל לארץ ישראל. ואני נותן לך תיקון ש7 שנים לא תעלה סברה לפני רבי יוחנן הרב בארץ ישראל. למה תיקון? סוף סוף הבא לבדיחה שכם לבורתו. התשובה היא כי הוא עשה את זה בבזיזות, וישר רץ נתן לו רן. הוא לא אמר לו רב, לפרק אותו לגורמים, הוא לא היה פזיז. וישר, אז התיקון שלו זה להיות מתון 7 שנים. סוגריים הנגיד, סוגריים הנגיד. למה יש משהו חכם להגיד לרב 20 שניות קשה לשמור בבטן? הוא אומר לו 7 שנים לפני רבי יוחנן. טוב, רב כהנא כמו תלמיד גבר פוrever, שם על עצמו תיק לואו, 12 בקבוקי אקוונובה, ועולה מבבל לארץ ישראל. הוא מגיע לקראת ערב לבית המדרש. רבי יוחנן כבר בבית. טוב, רב לא אמר לרב כהנא לא לדבר מול הרבנים, הוא אמר לו רק לשתוק לפני רבי יוחנן. מר הדעה זה ארץ ישראל, הרב של ארץ ישראל. טוב, אז רב כהנא הראה גם הראה את כוחו בתורה. הרביץ שם פלפולים, דברי תורה, קיצח שם אנשים. הגמרא מספרת שריש לקיש, שהיה באותו זמן בבית מדרש, הולך בלילה לרבי רבי יוחנן, והיה חברותא שלו. דפק לו בדלת, אמר לו, תתכונן מחר טוב טוב לדרשה, כי הגיע אריה מבבל, שלא יעשה לך פדיחות. יום למחרת יושב רבי יוחנן, יושב בקרים וכספות.
הרב כהנא יושב בספסל הראשון בבית המדרש, הקבצה הראשונה, בני גורן 4-5. בא רבי יוחנן, נותן קושיה. רב כהנא, יש לו מה לענות, אבל הוא מנוע מלדבר, נכון? רב השר עליו מדבר, הוא שותק, מעבירים אותו ספסל אחורה. וככה הוא עובר ספסל אחרי ספסל אחרי ספסל, שואל, שותק, עובר ספסל אחורה עד שהגיע לספסל השביעי. בספסל השביעי בא רבי יוחנן לריש לקיש, אמר לו, זה אריה שאמרת שהגיע מבבל? לא אריה, זה שועל. שמע את הדברים האלה, רב כהנא. הרים ידיו כלפי שמיים ואמר, יהי רצון שהשבע ספסלים שאמרתי אחורה, יחשבו לי כשבע שנות שתיקה. אמר רב כהנא לרבי יוחנן, עכשיו חבוד כפר, דבר. הגמרא מספרת שעכשיו רבי יוחנן מקשה ורב כהנא מתרץ, עונה לו, ועובר ספסל קדימה, וככה ספסל אחרי ספסל אחרי ספסל, עד שהגיע לספסל הראשון, ושוב רבי יוחנן מקשה, ורב כהנא עונה, ומורידים כרית אחרי כרית אחרי כרית מרבי יוחנן, עד שרבי יוחנן יושב על הקרקע. רבי יוחנן, שהגמרא אומרת עליו שהיה יפה, הגמרא אומרת כל הרוצה לראות את יופיו של רבי יוחנן, בא ובצע תפקידיים, מכניס גביע של כסף לתוך האש, מוציא אותו כשהוא פותח, שם בו גביע אדמון, שם בגביע בגדים אדומים, מעמיד את אותו גביע בין השמש לצל, והקרן אור שהייתה נוהגת על אותו גביע ירד מעין יופיו של רבי, לא יופיו, מעין יופיו. אבל כנראה שהסטנדרטים של יופי פעם זה לא הסטנדרטים של היום, כי חז"ל אומרים שגבות כיסו את סוג לאום אחד. התורה אומרת שהוא שמע את רב כהנא החריף הזה, רצה לראות אותו. אז אומרת הגמרא, מרים הגבות, רואה את רב כהנא צוחק עליו. אומרת הגמרא, נפגע ריש לקיש, נפגע רב יוחנן על נפגע נשמתו, נפשי רב כהנא, נפטר רב כהנא, הלכו קברו אותו. יום למחרת באים לרבי יוחנן, אומרים לו, מסכן, חרם, עלש, וואי, למה? למה רק אתה תמיד חרם צעיר, מת בדמי ימיו? אמר, מה זאת אומרת? צחק עליי. אמרו לו, לא רב, שפה שסועה הייתה לו, הייתה לו שפה, יש לו גם, נולד אימום, שפה חתוכה, חשבת שצחק עליך, לא באמת! אומר רבי יוחנן, טוב, אם כך אלך והחייה, רבי יוחנן ממי, חייה, טוב, בוא נלך להחיות אותו. חז"ל אומרים, הולך לקבר שלו, מוצא נחש כרוך סביב קברו, כשהפה סוגר על הזנב. טוב, מה, למה נחש? אומר לו, אחנה, בעברית, נחש, פתח פיך להיכנס רב אצל תלמיד. לא פתח. שלב ב', נחש, פתח פיך להיכנס תלמיד אצל תלמיד. לא פתח. שלב ג', נחש, פתח פיך להיכנס תלמיד אצל הרב. כאן, גם הנחש אבי אבות התלמוד לא יכל לעמוד מול הענבה של רבי יוחנן. פתח, רבי יוחנן נכנס, אמר מה שאמר, עשה מה שעשה, הקים את רב כהנא. יש שתי דעות, יש דעה שאומר לו, חייתי יותר ממה שאני אחיה או לא. אמר לו, חיית יותר, נשאר קבור, ויש דעה שנייה אומרת, הקים אותו, ברח ממקומו של רבי יוחנן, אמר, לא כל יום קורים, לא, עדיף להיות במרחק מרבי יוחנן, אדם מסוכן, תגידו, זה גמרא, אם אני לא טועה, בבא קמא דף קט"ו. תגידו, כאילו, אף פעם לא הבנתי, מה הנקודה? למה חז"ל סיפרו להם את הגמרא? אני אשמח לשמוע. אולי, לא יודע, תחדש לי איזה חידוש. חוץ מזה, שאת השם אלוהי חתירה, שיש סכנה בלצחוק על תלמידי חכמים, מהסיפור הזה, נכון? את השם אלוהי חתירה לרבות תלמידי חכמים, בסדר, אבל לזה אפשר ללמוד מעשרות מדרשי חז"ל, עשרות. מה הגמרא רוצה ללמד אותנו? מה אתה אומר, דוד? בהסתכלות של רבי יוחנן. אני אלך לכיוון הזה, כאילו בהסתכלות של רבי יוחנן. בנות, יש תשובה, רוצות לדבר? מה עשה לכם? בוא נגיד ככה, מה המדרש הזה בא ללמד? מה? זה נראה גם כאילו, שמים את זה, ספסל ראשון, את זה, על 7 כריות, מה הסיפור? זה מאבקי כוחות כאלה ואחרים? אני רוצה להגיד, אני כאילו בגמרא הזאת אומר לך את האמת, לא שכל בבא קמא מובנה לי, היה לא מזמן דף יומי, יש דפים שאמרתי שהשם יעזור, מה שאני מבין, אבל כאילו, מה הנקודה? אני חושב, לעניות דעתי, הסיפור פה בא ללמד אותנו שתורה, וזה בהסתכלות הסובייקטיבית של רבי יוחנן, תורה בלי מידות זה תורה שראויה ללכת לקבורה. תורה בלי רצון השם, אתה יכול להיות עובד השם, להיות הלמדן הכי גדול בארץ, אבל אם אתה לא מכוון את דעתך לרצון השם, אז זו תורה שצריך לקבור אותה. כמובן, בהסתכלות של רבי יוחנן, רב כהנא לא באמת היה רע,
בסיפור הזה, פשוט בהבנה של רבי יוחנן, בסדר? אבל זה הנקודה, הנקודה היא שהתורה באה ללמד אותנו, תדע לך גיבור, אתה יכול לקיים את כל התורה, אולי את דבר השם, אבל לא לעשות את רצון השם. ככה למדנו גם אצל הרמב"ן נחמני. הרמב"ן נחמני אומר, יש שתי כללים בתורה, קדש את עצמך במותר לך, נכון? שלא יהיה אדם לבן ברשות התורה, קדושים תהיו, הרמב"ן אומר, ויש עוד דבר, ועשית הישר והטוב. תהיה מנש, תהיה בן אדם, אתה מוכר את השדה שלך, תבדוק אם השכן רוצה לקנות לפני שאתה מפרסם אותה ביד שתיים לכל העולם. וזה נקודה שהתורה מלמדת אותנו, כך תמצאו גם אצל רב שלמה זלמן אוירבך, שאמר שנכון יש 4 חלקי שולחן ערוך, נכון? אורח חיים, חושן משפט, שורת דעה, בן העזר, אבל יש גם את השולחן ערוך החמישי. זה מה רצון השם. מה רצון השם? אדם לא צריך להצטמצם ורק לקיים את דבר השם, אלא הוא צריך גם לחפש את רצון השם. יש רב אהרון קוטלר, היה רב בארצות הברית. יום אחד היה חולה, תלמידים מתקשרים אליו, הרב, שמענו שאתה חולה ואנחנו מאוד רוצים לקיים מצוות ביקור חולים. אז אמר להם, הרב אהרון קוטלר, אני לא עולם שלכם. כאילו, מה אתם מצטמצמים רק לקיים את ההלכה? הלו, יש פה בן אדם, תבדקו מה רצון השם. וזו הנקודה שחז"ל רוצים ללמד אותנו, זה בא לידי ביטוי בגמרא שאומרת, כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו. והגמרא אומרת הרבה על כאילו, כל אדם בארץ ישראל, כי דומה כמי שאין לו אלוהים. כל האומר לי תורה, דומה כמי שאין לו אלוהים. למה דומה כמי שאין לו? למה אדם שגר בחוץ לארץ, בסקנדינביה או בברוקלין, דומה כמי שאין לו אלוהים? למה? יכול להיות שיש לו מקורות הלכתיים להסתמך עליהם, שהוא יהיה בחו"ל ולא בארץ ישראל. הוא לא סובר כהרמב"ן. הרמב"ן של מצוות יישוב ארץ ישראל היא לשעה ולדורות. הוא לא סובר. הוא מסתמך על בעל המגילת אסתר, רבי יצחק דיליון. למה דומה כמי שאין לו אלוהים? אתם יודעים מה התשובה? כי בסדר, סבבה, בסדר. יש לך את המקורות ההלכתיים. כן, אבל אתה לא רואה לאן כיוון. איפה הכיוון של התנ"ך? איפה הכיוון של מה המגמה האלוקית? שעם ישראל צריך להיות בארץ ישראל? אותו סטייל כותב התורה תמימה על הסיפור של לא לחזור לארץ מצרים. בנות, ידעתם שיש איסור ללכת למלון בקהיר? קיצור, אסור להיות בארץ מצרים. אסור לחזור לארץ מצרים. יש דעה כזאת שזה יב, 2 להבים, 3 להבים. למה? התורה אומרת כי כאשר הייתם את מצרים לא תוסיפו לראותם עוד הדולה. שואל התורה תמימה, איפה כתוב אסור? איפה יש נו בתורה? זה הבטחה שהוא אומר, תשמעו, אתם לא תראו את האנשים הגואלים האלה שהרסו לכם את החיים, לא תראו אותם עוד יותר לא תזכו לי, לא תראו אותם. איפה זה כתוב? ואומר בעל התורה תמימה, היא הנותנת. דווקא בגלל שמה? שאתה רואה שזה לא רצון השם, אז ממילא זה כבר הופך להיות איסור. שמעתם את הנקודה? הנקודה היא, אל תקיים רק את דבר השם, אלא תראה איך אתה עושה גם את רצון השם. ועכשיו נגיע לבילעם. בילעם, תקשיבו טוב, הוא כמו איזה עורך דין טוב שיודע את כל הפרצות של התורה. בילעם הוא אחד כזה שמקיים את כל דבר השם. עושה את דבר השם, אני אתן לכם ראיות שהוא לא סתם עושה את דבר השם, לכאורה הוא עושה אותו בעידוד. כשכתוב, אם ייתן לי בלק מלוא בתור כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם. אתם יודעים מה זה לא אוכל לעבור את פי השם? בחסידות אומרים שיש אמונת המוח, אמונת הלב ואמונת האיברים. אמונת האיברים זה שהאיברים משועבדים לקדוש ברוך הוא. דוגמה, דוד המלך. דוד המלך אומר, חישבתי דרכיי ואשיב הרגליים לדברותיך. דוד אומר, בבוקר רציתי ללכת לבנק הפועלים, אבל הרגליים לבד הובילו אותי לבית מדרש. יש הרבה רבנים שהיה להם את אמונת האיברים, זו מדרגה מאוד גבוהה. פה בילעם אומר, לא אוכל, אם ייתן לי בלק ולא בתור כסף, לא אוכל! אמונת האיברים לא אוכל לעבור את פי השם. דרך אגב, זה לא... עוד מעט תזכרו את זה, את הקובץ שיעורים תזכירו לי, לא אוכל לעבור את פי השם, זה הבעיה של בילעם. וזה הנקודה. עוד דבר, אתם רוצים עוד ראיות שבילעם הוא כביכול הולך על פי חוקי התורה, ממש. הוא אומר, כשהוא רואה את האתון פותח את הפה, הוא אומר, חטאתי, כי לא ידעתי. איזה מדרגה, דוד המלך אמר, חטאתי לכם. והשם אמר לו גם, והנביא אומר לו, גם השם העביר חטאתך, לא תמות. אתה אומר לעצמך, אז מה הבעיה בבילעם? אתם יודעים מה התשובה? התשובה היא שיכול להיות שבילעם עשה את רצון השם. עשה את דבר השם, אבל הוא ודאי לא עשה את רצון השם. מה, אתה לא רואה שהמגמה האלוקית זה להכניס את ארץ ישראל לעם ישראל? מה אתה? יש רבי יצחק אברהם, בספרו עקדת יצחק אומר שהבקשה של בילעם דומה לאדם שמבקש
איש שומע מאבא להרוג את הבן שלו. שומע, יש מצב, אתה מכיר לי לרצוח את הבן שלך? זה אותה בקשה. מה, אתה לא שומע? לא תהרוג את העם כי ברוך הוא. ולכן הצער, הנקודה האיומה והנוראה אצל בלעם, זה שאולי הוא מקיים את דבר השם, אבל הוא ודאי לא עושה את רצון השם. ועכשיו תשימו לב לדבר מעניין. אני אגיד איך זה בא לידי ביטוי שהוא ודאי לא עושה את רצון השם. סתם, הוא תמיד מחפש פרצות בחוק. אתה רואה את סיפור הכעס. מכירים את זה שבלעם יודע את הרגע שבו הקדוש ברוך הוא כועס? קודם כל הגמרא אומרת שיש רגע שבו הקדוש ברוך הוא כועס, שנאמר כי רגע בהפוכי נרצות. שואלת הגמרא, כמה זמן זה הרגע הזה? השם כל היום, מתים, חסדים, טובות, טוב השם לכל, נחמה בכל מצב. רגע אחד הוא כועס. אומרת התורה, כמה זמן הרגע הזה? יש דעה שאומרת רגע כמראה, כמו אמירת המילה רגע. דעה שנייה אומרת 1 חלקי 8,888 בשעה. את הרגע הזה בלעם ידע לכוון, מתי השם כועס. וברגע הזה הוא רוצה לקלל את עם ישראל. תוספות אומר, מה כבר יכל לעשות? עונה התוספות תשובה, הוא יכל להגיד כלם, תשמידם. תירוץ שני, היות והוא ידע את הרגע שבו השם כועס, אז תחילת הכללה, היות והוא כבר התחיל לקלל, הוא יכול לא עלינו להמשיך את הכלל. והגמרא אומרת שבימים ההם, שבהם בלעם ניסה לקלל את ישראל, הקדוש ברוך הוא גם רגע לא כעס. זה אנחנו למדנו בהפטרה. אמין, זכורנה, מה היה את בלק, מה היה את בלעם וכו'. שימו לב, בלעם עושה פה משהו רע? לא, הוא פשוט תופס את הרגע. הוא כביכול אומר, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה? כי רגע באשמו. אבל הוא מתעלם מחיים ברצונו. אותו דבר בלעם הוא כמו איזה עורך דין טוב שיודע את דבר השם, והוא אפילו לא עובר את דבר השם, אבל הוא בעצם מפספס את רצון השם. אבל ברשות התורה. הוא בעצם מפספס את רצון השם. איך כתוב? אפס קצה הוא תראה, אבל לא תראה. הוא מחפש את הקלקולים אצל עם ישראל. אתם יודעים, כתוב, לא אוכל לעבור את פי השם, כותב הכל בציורים, רבי יצחק ילחם מפספס. אתם יודעים מה זה לא אוכל לעבור את פי השם? אומר, זה הבעיה שלך. שאתה לא אוכל לעבור את פי השם, שאתה מחפש רק לצאת ידי חובה. מה אם רצון השם? דרך אגב, רבי יצחק ילחם מפספס, זה אחד כזה שבשואה, הוא יכל להינצל, והוא יכל להימלט ממשרפות, מהתאי הגזים, אבל הוא בחר לקיים את רצון השם וללכת עם התלמידים שלו ולרקוד ריקוד של מצווה בתאי הגזים. להירצח, למות על קידוש השם בתאי הגזים עם התלמידים שלו למרות שהוא יכל להינצל. אתה שואל את עצמך, נו הנה, היית מקיים דבר השם. לא, אבל מה עם רצון השם? וזה לא אוכל לעבור את פי השם, אומר רבי יצחק ילחם, זאת הבעיה שלך גם. שאתה לא אוכל לעבור את פי השם. עכשיו נבין טוב גם את מבנה הפרשה וגם את ההפטרה. זה כאילו מקבל. זה לא עשה פלוס. לא, אבל לא שהוא לא עשה פלוס. הוא היה כאילו מאוד מתוחכם ללכת הפוך מרצון השם, למרות שהוא מקיים את דבר השם. זה הנבלות הכי גדולה שיכולה להיות, זה השחיתות המוסרית הכי מטורפת שיש. זה חמור מאוד, זה לא אחד כזה שבסדר, אתה אומר, הוא לא חסיד, הוא צדיק. לא, אתה לא שם. אנחנו ממש לא שם. ועכשיו אני אגיד לכם משהו מדהים. יש במבנה הפרשה, וזה מדהים, מי שיסתכל בפרשת שבוע, אין הפסקות, אין פתוחה סתומה. כל הפרשה של בלק, הפסקה אחת. רווח קטן, והסיפור בשביעי, במפטיר של פנחס. למה חז"ל מבליטים לנו פה את שתי הדמויות, את בלק ופנחס? לעניות דעתי, וזה חידוש דיל, שבלק בלעם ופנחס הם הפוכים לגמרי. בלעם הוא עושה את דבר השם, אבל הוא עושה את רצון השם. ואילו פנחס זה בדיוק הפוך. כמובן, בזהירות הנדרשת נגיד, שפנחס לא עושה, לכאורה הוא לא מקיים את דבר השם, או הוא סוטה מדבר השם. נכון, חז"ל אומרים שזרמי בן צלול בא עם כוזבי בצור למשה, אמר לו, משה, זו מוטלת או אסורה? והוא בא עם המדיינית. ואם תאמר אסורה, מי תהיה לך את סיפורה? חז"ל אומרים, תשש כוחו של משה. עמד פנחס, אומר לו, משה, לא לימדת אותנו. לא לימדת אותנו, הפועל הרמית, כדי פוגעים בו. ענה לו, קריין אני הגמת, תאב אלה פרעון כאן. מקריאה איגרת, הוא יקיים, ואז פנחס, ויקח רומח בידו. וכמו שכתוב שם בסדר עולם, 10 ניסים קראו לפנחס וכו'. מה זה לימדתנו רבנו? משה לימדת אותנו, לא לימדת אותנו. איפה משה עשה חברותא עם פנחס? אומרים חז"ל, אתם יודעים מתי הלימוד הזה היה? שהוא שבר את הלוחות. מותר לשבור לוחות? לא תעשו כדי השם אלוקיכם! לעשות את רצון השם. וזה הנקודה.
שבעצם בלעם ופנחס הם דמויות שהן שונות זה מזה ב-90 מעלות, ב-180 מעלות. כי פנחס, בלעם, הוא אחד כזה שעושה את דבר השם, אבל לא עושה את רצון השם, ופנחס יוצא מהסדר של דבר השם, אבל ודאי עושה את רצון השם, ותראו איזה יופי, במפטיר בפרשת השבוע, תראו איזה יופי, במפטיר בפרשת השבוע יש את הסיפור של ההפטרה של מיכה. ובהפטרה של מיכה כתוב בגיד לך אדם, כן, החפץ זה השם בעולות ובעולות, בזבחים. לא, גיד לך אדם, מה טוב ומה השם דורש ממך עם אסון, משפט ועבד, חסד והצנע לקטים אלוקיך. התורה אומרת, תדע לך, לא רק עשות משפט, אהבת חסד. תעשה גם את רצון השם, תאהב חסד. אתם יודעים, דוגמה לדבר, תראו מה זה רצון השם. דוגמה לדבר. אתם יודעים, עם סאטמר אנחנו מחלוקת מעורה בינינו לבינם ביחס למדינת ישראל, בארץ ישראל, הרבה דברים אפשר ללמוד מסאטמר. אחד מהם זה הצדקות שעושים בחסידות הזאת. זו חסידות מאוד עשירה, ברוך השם. מספרים פעם אחת בתור בדיחה, היה פעם אחת, וזה לא בדיחה, זה סיפור אמיתי, אבל כדי להבליט כאילו כמה כסף מתגלגל שם, אז מספרים שפעם אחת לאדמו"ר קוראים הרב יואל מסאטמר. אז פעם אחת עמד איזה, היה מגבית, ואחד החסידים, שהיה תחום לא קטן, השיב לו לומר, אני תורם יואל אלפי דולרים, שמעניין לרב יואל, האדמו"ר. אז עצר אותו האדמו"ר, כמה, היי, אבל הכינוי שלי זה יואיליש. תוסיף פה 9,000, 300,000 דולר. ובאמת הוא הוסיף. אבל אני רוצה לספר כאילו מה זה אהבת חסד. היה פעם אחת האדמו"ר בסאטמר. הגיע אליו פעם ואיזה אדם אחד, אמר לו, רב, אשתי חולה, ילדים חולים, רב כסף! הרב הוציא לו סטפניה, הרבה הרצלים, קיצור לו הרבה דולרים, עמלקים, הרצ'קויים, הרצלים, בקיצור הביא לו כסף, אמר לו, לך לחיים טובים עוד שלום ונתפלל בעדך. יצא, נכנס לגברי, אמר לו, הרב זה שקרן בן שקרן, זה הרמאי של העיירה, אשתו בריאה, הילדים שלו לא חולים. נרגע הרב זאת. הרבי מסאטמר אומר, אשתו בריאה, ברוך השם. הילדים לא חולים, השתבח שהוא צוען, שמח. הוא אומר לו, אבל רימה אותך. אמר, מה זה משנה? נתתי לו את הכסף כדי שהילדים יהיו בריאים, כדי שהאישה תהיה בריאה. ברוך השם. שמעתם איזה יופי, הוא גם מצטמצם להגיד, רגע, אז עכשיו לא קיימתי, פתוח תפתח, נתון תיתן, לא תקמוץ את ידך, לא תאמץ את לבבך. לא! הוא מסתכל, מהי רצון השם? אגיד לך אדם מה טוב! ומה השם שואל, דורש ממך כי בסוף משפט ואהבת חסד ואת ללכת עם אלוקיך. וזה נוכל להבין את שער הגלגולים. שער הגלגולים שכותב אותו רבי חיים ויטל בשם רבו האריזל. האריזל כותב שהנשמה או הנפש, קשה לומר נשמה, הנפש של בלעם היא התגלגלה, היא הייתה בלבן הערבית ובנבן הכרמלים. לכולם היה צווארון לבן, תגידו, ושלושתם זה אותו נקודה. בעצם הם אנשים שלא עוברים על החוקים. מה אומר לבן? לא יעשה כאילו קודם לתת הבחירה טרם, קודם הצעירה. לכאורה יכול להיות שזה בחוקים של חרן. אין מצב שהיו מחתנים צעירה לפני זקנה. אין מצב. זה היה החוקים. אבל תגידו לי, האם זה יפה? באתי בסוף. חסן. באתי. אחרי 30 טלפון קטן. האם זה יפה? אני אומר שאלה, אני אומר, תבין, כאילו, מה אתה מענה את יעקב? יעקב אומר, בחורף, בחלני, בדואג, ניתן לי 10 מונים, מהפעם. קרא את יעקב. יש בסיפור, אני אסיים את זה. בסיפור, לסיפור, כאילו, יעקב סבל מרורים בין לבן. עכשיו תבינו, יעקב הוא חמים. לא יודע מה איתכם, אני רץ לחמים, אני אומר לילדים, פותחים במבות, יאללה, אני משתתף בחגיגה. כאילו בסדר, אתה אומר לעצמך, חמך, קנה את הממתקים עבורך ועבור ילדיך. תהילה, להשתולל. קיצור, יש, עוד קורסון. קיצור, ברוך השם, מתהלך לפניך צדקך. אז גם, קיצור. יעקב חינך את המשפחה שלו
לא לקחת דבר מלבן, דבר, הוא אומר להם סיכה, אתם רואים ברצפה, מחזירים לסבא, כן? בסדר ראובן? זה שמעון, סיכת ראש, לא לוקחים דבר. בחורף החלני, יעקב כותב את הדקות שהוא פספס ביום כדי להשלים בלילה ונעבור. כל הלכות הונאה, הגמרא לומדת בדיני נזיקין את הלכות הונאה מיעקב אבינו. לומדת ממנו. מול הרמאי הכי גדול בהיסטוריה. על לבן כתוב שהוא רימה את יעקב אבינו 10 מונים. 10 מונים פירושו של דבר 100 10 כפול מניין, מניין זה 10, נכון? 10 דברים בישראל, אלוהים ניצב בעדת אל, למדנו את זה בפרשת קורח. אין עדיין ל10 שנאמר אלוהים ניצב, ייבדלו מתוך העדה הרעה, אז תוך עדה איתה. 100 פעמים הוא מרבה אותו, סיפור יפה. גמרא מספר, אריזל אומר שמי שלומד את תורת משה, של רבי משה השייח, הוא ודאי לומד את אחד מהשבעים פנים של התורה, ומספרים שפעם אחת אריזל ישב בסוף הרמת מדרש, כשרבי משה השייח הציג את 100 רמאויות, הציג 100 רמאויות שמרמה לבן את יעקב, ואחרי כל רמאות צבע אסן, ואחרי כל רמאות, האריזל בסוף, צוחק, מחייב. ברמאות 100, האריזל התגלגל. טוב, באו לאריזל סוף שיעור. אמרו לו, בוא'נה, לא ראינו פה את שלום הסייג או אורי חזקיה, מה אתה צוחק? אז הוא סיפר להם את המשפט הבא. אמר להם, תדעו לכם, כשרבי משה השייח הציג את 100 רמאויות, ראיתי את לבן יורד מהשמיים עם 2 מלאכי חבלה ופולסא דנורא בידם. וכל פעם הם שואלים את לבן, תגיד, זה נכון מה שרבי משה השייח אמר? הוא אומר נכון, והוא חוטף פצצה. הם חייבתי, אמרו לו טוב, אבל למה ברמאות 100 התגלגלת מצפון? אמר להם, תראו, ברמאות 100 שאלו את לבן, זה נכון מה שרבי משה השייח אמר? אז הוא אמר בעצם לא. אמרו לו, אז למה אתה עצוב? אמר, וואו, אם הייתי יודע, הייתי מרמץ יעקב גם בזה. אז הוא חטף מנה אחת אפיים, ובגלל זה האריזל התגלגל מצפון. אתה רואה שגם אצל לבן, לכאורה הוא כאילו, בגימל, בפעולת הגזרה הוא לא, הוא לכאורה לא עושה משהו רע, אבל היא הנותנת, הוא לא עושה משהו. כך גם אצל נבל הכרמלי. נבל הכרמלי לא נותן לעבדי דוד אוכל, לא נותן להם אוכל, למרות שהוא צריך לתת להם אוכל. האם הוא חייב? לא! אבל יפוי טובה, הם שברו לך על הבית, למה לא תיתן להם? למה לא תעשה את רצון השם? בקיצור, הנקודה הזאת של לבן נבל ובלעם, זו אותה נקודה, זה אנשים שהם עושים את, אולי הם עושים את דבר השם, זה בספק גדול, אבל הם ודאי לא עושים את רצון השם. אני רוצה עכשיו לענות על 3 התשובות שפתחנו בשאלות, שלא נחזור שאלה, אז כאילו, נענה תשובות. אנחנו נגיע לחוזרים לשם. טוב, שאלנו שאלה, למה חשוב? למה משה רבנו כותב את ספר בלעם? זוכרות את השאלה? למה בלעם? מה? חבר'ה, אז מה החידוש של משה כתב ספרו, פרשת בלעם ועם ספר איוב? מה החידוש? אמרנו, בלק היא גם ככה מפורטת. התשובה היא שמשה רבנו רוצה להגיד לנו ככה. יכול להיות אדם שיקיים את כל 5 תחומשי תורה, אבל הוא לא יעשה את רצון השם. לכן באה פרשת בלעם כדי ללמד שצריך לכוון גם את הרצון. וזה בדיוק הסיפור של בלק בקריאת שמע. אומרת התורה, כשאדם קורא קריאת שמע, עשו מרום מלאכם שחרית מנחה, שמע זה ראשי תיבות שחרית מנחה אבית, עול מלכות שמיים, עשו מרום מלאכם, הכל זה ראשי תיבות שלנו. כלומר, כשאתה מכוון את עצמך לקבלת מלכות שמיים, אל תשכח שעשיית רצון השם זה חלק מקבלת כל מלכות שמיים. זה בדיוק הנקודה, למה כל המרבה לספר? שאלנו שאלה, למה כל המרבה לספר בגנותו של אברהם אבינו הרזע משוגע, חס ושלום, כל המרבה לספר בגנותו של בלעם, זה כל מי שיש פה 3 זו, בלבל אותי המשנה בעבוד. למה כל המספר בגנותו של בלעם הרזע משוגע? כי באה התורה ואומרת, יכול להיות בן אדם, שהוא יהיה תח רציני, תלמיד חכם ורציני, אבל הוא מסתח הכל, הוא לא יעשה את רצון השם, ומזה התורה הזהירה. התורה אמרה לך, תדע לך, בלעם היא דמות מאוד מבלבלת. זה מזכיר את מה שכתוב, יש לי 2 דקות, מזכיר את מה שכתוב בפרקי אבות, בפרק ה', שם כתוב כל מי שיש בו 3 דברים הללו מתלמידיו של אברהם אבינו, 3 דברים הוא תלמידיו שהוא היה רשע, אין תבואו נפש ולה, תלמידיו של אברהם אבינו, אין רעם אברהם אבינו כשלחום את תלמידיו שהוא היה רשע,
מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם עכשיו תלמידיו של אברהם אבינו הופכים בעולם הזה ונפלים כל אירופה שנאמן להפעיל הרבה שמות סוטה. לא עולה, תלמידיו של בלעם עכשיו יורשים גיהנם ויורדים לבשחת שנאמר בתי אלוהים תרדנו ובשחת שדון כמו אלו חצי אלוהים ונפתח בה. זה המשנה, ארוכה קצת. עכשיו תקשיבו טוב, שואל הרב יחל ישראל, הרב לאו, שהוא לאו דורות, יש לאו דורות של רבנים. ובאמת הדור ה-37, יש פה 37 רבנים, לאו בגימטריה זה 37. שואל הרב לאו, שהוא דור הלאו אצל הרבנות ביאליסט, סתם, הוא ממציא שם, לא יודע, לא זוכר פה, ככה ככה, לא משנה. שואל הרב לאו, שהוא לאו דורות, שואל הרב לאו, למה המשנה עוברת, הזירה עוברת לתלמידים? למה היא עוברת לתלמידים? למה לא מדברים בין האישים? מה בין אברהם לבלעם? למה? חייבים שיש מה? תלמידיו? מה בין תלמידיו לתלמידיו? לא, מה בין אברהם לבלעם? תשובה, בלעם מאוד מבלבל. לא מוכן לעבור את מי השם, כל השם עושים משהו טוב מביא את בר, אתה תגיד לדעתי. וואו, לכן באה התורה ואומרת, תדע לך, לפעמים יש אנשים שכדי לזהות אותם, צריך לחקור אחר התלמידים. דומה לעצים, עץ, שאתה לא יודע מה טיבו, לבדוק אם הפירות טובים או באושים. זה הנקודה. התורה אומרת, תתרחק מבלעם, תלמד ממעשיו. התורה אומרת, למה כל המרבה לספר בגבותו של בלעם? כדי שלא תהיה בלעם. אל תהיה אחד כזה שמקיים את דבר השם, אבל לא עושה את רצון השם. יהיה רצון, שיקוים בנו. מה שכתוב במשנה, באבות, בפרק ב', משנה ד', הוא היה אומר, עשה רצונך כרצונו, כדי שיעשה רצונך כרצונו. ועשה רצונך כרצונו, כדי שיעשה רצונך כרצונו. ויקוים בנו, לעשות רצונך. ויקוים בנו. מה שכתוב במודים, שבור בגדול, זאת רצונך, אמן.